אזרחי ישראל היקרים, לאור התקפות הטרור שקורות לאחרונה בישראל, אני והחברה שלי, בשם CRI, החלטנו להפיק את סדרת הוידאו שתלמד אתכם איך לשרוד פיגועי טרור שקורות כרגע בישראל. שמי דורון בן בנישתי, אני בעל חברת CRI, Counter-Terrorism Training School, או בעברית CRI, בית ספר ללוחמה בטרור. אני מקווה שסדרת הוידאו האלו, או הזאת, תלמד אתכם איך להתמודד עם פיגועי הטרור האלה. צפייה מהנה וישארו בטוחים.